תעזוב את המדרגה שלך רגע הצידה. כאן הקדוש ברוך הוא מזמין אותך להיפגש איתו ועם עצמך. מי שאתה בלי מדרגה. אז לא שייך את החנון. ואם אתה נמצא עם המלך בעצמו, אתה יכול למשוך את כל השפע בעולם ואת כל הבריאות שבעולם, בני, חי, מזוני, אין שם הרי מלאך שיגיד אחרת. לשם הקדוש ברוך הוא מזמין אותנו בכל ניסיון קטן במהלך היום. בואו נראה את זה במילים של בעל התניא. איך אנחנו יכולים להתגבר בזמן הניסיון שאין לנו דעת, אין לנו דעת. הכל משתכח. בלשון של התניא, בזמן שהלב חומד ומתאווה. זה היה הלשון, זה מה שהיה בסוף שיעור שעבר. ראשית, באומרו לליבו. זה כמו מונולוג, אבל זה לא מונולוג, זה מונולוג שהאדם היהודי, שהוא במידת הבינוני, לא במדרגת, הוא עכשיו הולך על עצם הנפש, זה האמת הפנימית של כל אחד מאיתנו. פשוט האדמו"ר זקן, בעל התניא, הוא בא וכאילו מפרט את זה לכאילו מונולוג ארוך. אבל זה בעצם מבטא את עצם הנפש שלנו, איפה אנחנו נמצאים. לא משנה מה המדרגה שלנו ולא משנה מה עשינו רגע אחד לפני. מורה, באומרו לליבו, קודם כל הדרך סור מרע, אינני רוצה להיות רשע, אפילו שעה אחת. למה? כי אינני רוצה להיות מובדל ונפרד חס ושלום מהשם אחד בשום אופן. כדכתיב ומביא ראיה, עוונותיכם מבדילים. דבר אחד, אדמור הזה כנור, מה אתה לא רוצה? וזה כולל את כל היהודים בכל העולם. אנשים, נשים וטף, לא משנה באיזה גיל ולא משנה באיזה מדרגה. אתה רואה יהודי ברחוב, לא משנה מה הוא עושה כרגע, זה האמת הפנימית שלו. הוא לא רוצה להיות רשע. הוא לא רוצה להיות רשע. והוא אומר גם את השורש. למה הוא לא רוצה להיות רשע? כי הוא לא רוצה להיות נפרד מהאמת אפילו רגע אחד. הוא לא רוצה. אז איך הוא עושה את מה שהוא עושה עכשיו? איך הוא נוסע בשבת? איך הוא מדבר לשון הרע? הרי האמת, הוא לא רוצה, הוא לא רוצה את זה. אז גם האדמור הזה כן נסביר את זה בהמשך. איך יש מציאות כזאת? וזה מצד סור מרע. עכשיו בואי נראה מה הוא כן רוצה. ועשה טוב. ממשיך הבינוני לומר לעצמו. רק אני רוצה לדווקא בו. ומה נפשי, רוחי, נשמתי, זה כל המדרגות. פה אומר, כל המדרגות שלי רוצות להידבק בו. בהתלבשן בשלושה לבושה והתברך. שהם מעשה דיבור ומחשבה, בהשם ותורתו ומצוותיו. זאת אומרת, כל יהודי לא רוצה להיות רשע, והוא רוצה רק להידבק באמת. הוא לא רוצה להיות נפרד באמת, והוא רוצה להידבק באמת. בגלל שהוא רוצה להידבק באמת, אז איך נדבקים באמת? מחשבה, דיבור ומעשה בתורה ומצוות. זאת אומרת, גם שהוא מקיים תורה ומצוות, יש בזה עומק פנימי. מה הנשמה? למה הנשמה רוצה תורה ומצוות? לא כי משעמם לה והיא מניחה שתי קופסאות שחורות על היד ועל הראש, לא, זה, כי על ידי זה היא נדבקת באמת. זה הרצון הפנימי של הנשמה, להידבק באמת. אם להידבק באמת היה לחטוב עצים, הייתה הולכת לחטוב עצים. הקדוש ברוך הוא קבע כרגע גדר מסוים שלהידבק באמת זה להניח שתי קופסאות שחורות על היד ועל הראש. אז הנשמה רוצה את זה. היא רוצה את זה כי ככה היא נדבקת באינסוף. והיא לא רוצה להיות נפרדת מהאינסוף, אז במילא היא לא רוצה לעשות עבירות. הוא מפשיט את זה, והוא אומר, זה המצב של כל יהודי בכל מצב, 24 שעות, 7 ימים בשבוע. האמת הפנימית של כל אחד מאיתנו, וכמה שהתכחשו לזה, יהיה יותר בעיות נפשיות פשוט, כמה אתה מתכחש לעצמך. כמה שיותר תתכחש לזה, אתה שולל את עצם הקיום שלך. כמאמר חז"ל בקידושין, אני נבראתי לשמש את קוני. זאת אומרת, כל הבריאה שלי זה לשמש את קוני. אם אני לא משמש את קוני, אני מתנגד לעצם הבריאה שלי. ויש גרסה אחת של המערשה יותר חריפה, אני לא נבראתי אלא לשמש את קוני. זאת אומרת, אם אני לא משמש את קוני, אני לא נבראתי. אין לי בכלל זכות קיום. אני לא קיים בעצם. עכשיו הוא אומר, מאיפה נובע התוקף הזה של עצם הנפש, להידבק באמת, ולא להתנתק ממנה? הוא אומר, מאהבה מסותרת שבליבי להשם. כמו בלב כללות ישראל, הוא מדגיש שיש את אותה אהבה, יש בתוכנו, התנור אש הזה, זה תנור אש על אהבת השם. זה מה שאומר. לפעמים זה מתבטא בתוקף של כאילו, תעשה לא טוב. הוא אומר, לא, זה תוקף של להידבק בהשם. והתנור הזה בוער בכל אחד מאיתנו. והוא מביא עוד ראייה מתהילים, שכל ישראל נקראו אוהבי שמך.
זה המהות שלהם, אוהבי שמך, אנחנו אוהבים את שמו שיתברך. כמו אלול, מי אני? אני לדודי, זהו, זה כל העני. העני שלי זה לדודי, דודי זה כינוי לאוהב, אהוב. קדוש ברוך הוא אהוב, אני אוהב אותו. זה כל העני שלי, מה המציאות שלי? אני לדודי. אני אוהב את דודי, זהו, זה אני 24 שעות. אני תפילה. אני, כל מה שכתוב, אני בתהילים זה אני, אני, זה אני בעצמי. וכאן הוא ממשיך, ואפילו קל שבקלים, אתה יודע מה זה קל שבקלים? זאת אומרת, קלים זה כאלו שעושים את כל העבירות. הוא קלות ראש. וקל שבקלים, זאת אומרת שאפילו אלו שהם עוברי עבירה, אומרים על מישהו שהוא קל. זאת אומרת, הוא קל בעיניהם. אז זה קל שבקלים, זאת אומרת, אפילו במדרגה של הקלים שעושים עבירות, הם יכולים להעיד על מישהו, הוא ממש קל. הוא ממש גרוע. אז כאילו, זה גרוע שבגרועים, קל שבקלים. אז הוא אומר, אפילו קל שבקלים, וזה לא אנחנו, אנחנו לא קל שבקלים, אין, זה קשה למצוא מציאות שמישהו עובר על כל התורה והמצוות, יעיד על מישהו אחר שהוא ממש גרוע. זה מאוד קשה למצוא מישהו כזה. אבל זה, בפוטנציאל זה קיים. אז כאן הוא אומר, אפילו קל שבקלים, אם יהיה מציאות כזאת של מישהו שהוא גרוע שבגרועים, הוא גם יכול למסור את נפשו, לקדושת השם. אם הוא פתאום יגידו לו, תשתחווה לפסל או שהורגים אותך, תשרוף את התורה או שנשרוף אותך. היה סיפור כזה, שאמרו לאיזה ראש עיר אחד, באנגליה, בימי הביניים, תשרוף את התורה, והוא עבר על כל התורה במצוות, והוא עדיף ליפול לאש ולא לשרוף תורה. כי באותו רגע פתאום התגלה שהוא אוהב את השם, פתאום התגלה שרגע, אני אשרוף תורה, אני יהודי, מה זאת אומרת? בדיוק שבת האחרונה סיפר לי מישהו שהוא לפני המון זמן, בתור ילד היה אוסף עם אבא שלו במרוקו גמח. הוא היה אוסף מהקהילה לפני החג, לפני ראש השנה, והוא אוסף שק כסף עם שטרות, עם הכל, והוא נסע ברכבת בדרך לחלק את הגמח, והיה שם איזה מישהו שהוא היה ידוע כקייסן מאוד גדול, ורגע אחד הוא הסתכל בחלון ואין שק. אז אמרו לו, עזוב, אין סיכוי, והקהילה אמרו לו, עזוב, לא נורא, ולקח, יודעים מי הוא ויודעים איזה פרוטקציות יש לו, ויודעים... אבל אותו אחד הרגיש אחריות, והיה לו איסורי מצפון, אז הוא הגיע לבית של אותו קייסן, הוא אמר לו, אני יודע שאתה לקחת. הוא אמר, ותדע לך, אם אתה לא מחזיר את זה תוך 24 שעות, אני וכל הקהילה, שבת הקרובה, זה היה השבת שלפני ראש השנה, והרבה משפחות חיכו לזה. הוא אומר, כל המשפחות יגיעו, אני וכל הקהילה, אנחנו פותחים את הארון קודש, עם כל הספרי תורה מוציאים אותם ועושים לך כללה, מול ארון הקודש. הוא, אתה רואה שהוא החליף צבעים, השתנה. לא אמר לו כלום, הלך, אבל תוך 24 שעות היה לו הכסף חזרה. וסתם מישהו שסיפר לי את זה, סיפור אישי, הוא אומר, הוא היה ילד, הוא אסף עם אבא שלו את הכספים במרוקו. הוא אמר לי, אז פעם ראשונה ראיתי מה זה יהודי. זאת אומרת, הוא לא פחד משום דבר, לא ממשטרה ולא מבריונים, וכולם פחדו ממנו. אבל אמרת, אתה תפתח ארון הקודש, עם הספרי תורה תעשה כללה, זה הפך אותו לגמרי. הוא היה אחד כזה קשוח שמי דיבר איתו, כולם פחדו ממנו. כל הקהילה אמרו, עזבו, עזוב, אם הוא לא ככה, תשאיר אצלו, עזוב. הוא אמר, פעם ראשונה ראיתי מה זה יהודי. שלא פחד משום דבר, אבל מספר תורה הוא פחד. אז כמו מה שהוא אומר כאן, אפילו קל שבקלים, הוא יכול למסור את נפשו על קדושת השם. והוא אומר, ולא נופל אנוכי ממנו בוודאי, אני בוודאי לא כזה. אז אם הוא יכול למסור את הנפש, אז אני כל שכן, אם היה איזשהו מקרה שהשם היה מביא לי, בוודאי הייתי קופץ לאש ולא עובר על רגע אחד להתנתק ממנו. אז איך בכל זאת יש מציאות כזאת שעוברים עבירה? כל זה עדיין במסגרת המונולוג שהיהודי אומר לעצמו, מי אני? אלא, עכשיו הוא אומר, מה הסיבה שבכלל אנחנו עוברים עבירה? כמה התניא הוא בסיסי, כמה זה לא... זה לא פריבילגיה לחיות בלי תניא, הוא נותן לנו את הדברים הכי בסיסיים מעבודת השם. הוא אומר שתי סיבות שהם מגיעים משורש אחד. שתי סיבות, למה עוברים עבירה? דבר אחד, אלא שנכנס בו רוח שטות. באותו יהודי שעובר עבירה, נכנס בו רוח שטות, כמו שכתוב במסכת סוטה. אין אדם עובר עבירה
אלא אם כן נכנס ברוח שטות. רק אם נכנס ברוח שטות הוא עובר עבירה. זאת אומרת, שמה גורם ליהודי לעבור עבירה? רוח שטות. אם לא היה רוח שטות, כולם היו חרדים סופר, אדמורי העולם. כל היהודים, לא היה יהודי שחושב לעבור עבירה. למה הוא עובר עבירה? רוח שטות. נכנס בו רוח שטות. עכשיו הוא אומר, מה זה רוח שטות? הרוח שטות עושה שתי פעולות. שאם יש רק פעולה אחת, הוא גם לא יעבור עבירה. צריך את שתי הפעולות כדי שיהודי יעבור עבירה. פעולה ראשונה. אומר, ונדמה לו שבעבירה זו עודנו ביהדותו. ואין נשמתו מובדלת מלוקי ישראל. זאת אומרת, רוח שטות מה אומרת? תעבור את העבירה, אתה נשאר מחובר. אתה לא תהיה מובדל. אז הנשמה רגועה. אם הנשמה הייתה יודעת שהיא מתנתקת, הייתה מוסרת את נפשה על, על, על משהו קל מדברי סופרים אפילו. אז הרוח שטות אומרת, עזוב, אתה מחובר. אתה מחובר, אל תדאג, תהיה בשקט. אבל גם זה עדיין לא מספיק. בשביל שיהודי יעבור עבירה. צריכה עוד תנועה, עוד דבר. מה עוד עושה הרוח שטות? וגם שוכח אהבתו להשם המסותרת בליבו. זאת אומרת, גם אם הרוח שטות הייתה אומרת, גם אם תעשה את העבירה, אתה נשאר מחובר. אבל יהודי אומר, אבל אני אוהב את אבא שלי. בסדר, אני אהיה מחובר אליו, אבל אני לא רוצה לצייר אותו. אז אני לא אעשה את העבירה. זה מצייר אותו, אני לא רוצה לצייר את אבא שלי. אז הרוח שטות חייבת עוד תנועה. הרוח שטות אומרת, עזוב, תשכח רגע את האהבה שלך, אבא שלך. עושה לו סימוי, סמים. למה סמך מהם נקרא סמך מהם? היצר הרע, מלאך המוות. כי הוא מסמה. הוא מסמה את העיניים. הוא לא נותן ליהודי לזכור כמה הוא אוהב את אבא שלו שבשמיים. ועכשיו, אם יהודי לא זוכר שהוא אוהב את אבא שלו, והוא מרגיש שזה אשליה, והוא מרגיש שהוא נשאר מחובר לאמת, גם כשהוא עושה הפך האמת. אז זה נותן פתח ליהודי לעבור עבירה. וזה נקרא רוח שטות. זה מה שכתוב בגמרא מסרת סוטה. כי תסתה אשתו. זה מלשון שטות. שטות זה הטיה של הדרך. יש את הדרך הישרה, והוא מטה אותך מהדרך על ידי אחיזת עיניים. כתוב במסרת שבת, פרק ז', וזה נסיים. כמו השיחה גם בחובת לבבות בין השכל לנפש. כן, הכל קשור להכל. אבל כאן מה שאומר יהודי, אני חושב שאין זמן אפילו למסרת שבת, אני אגיד את זה שבוע הבא בעזרת השם, אומר שיהודי הוא צריך להיפגש עם עצם הנפש שיש לו ניסיון, והוא עולה על הטריק. כי ברגע שאתה עולה על הטריק, הטריק כבר לא עובד עליך. עכשיו הוא זיקח, מה הטריק של היצר הרע? זהו, גילינו את היצר, הורדנו לו את כל הלבושים. אנחנו לא אמורים להתפעל ממנו יותר. אחרי השיעור הזה לא אמורים להתפעל יותר מהיצר. גילינו את הטריק, זהו. גילינו את האחיזת עיניים. אז האחיזת עיניים כבר לא מרגשת אותנו. ומה הוא מסיים כאן? אבל אני אינני רוצה להיות שוטה כמוהו לכפור האמת. אני לא כמו אותו יהודי שעובר עבירה, שהוא נתון לחסדו של הרוח, לחסדה של הרוח שטות. אני יודע את האמת. אני יודע שגם בעבירה קלה אני מתנתק. ואני לא שוכח את זה שאני כל רגע אוהב את השם. אני אוהב את אבא שלי שבשמיים. ומילא, זה נותן לי פתח להגיע למדרגה הזאת שנקראת מדרגת הבינוני, לא לעבור עבירה 24 שעות. טוב, נמשיך שבוע הבא. תודה רבה.